מלחמה, זה לא בכך שמייצרים ערך מקצועי, הם מייצרים ערך של לגיטימיות, וזה מאוד חשוב. חד משמעית. אז אני רוצה לומר שלום לדנית אביטבול, פסיכותרפיסטית ומנחת הורים, שלום לך. שלום. אנחנו באמת רוצים לדבר גם על ההשלכות הפסיכולוגיות של אותם ילדים והורים שיחזרו אלינו מהשבי בעוד כשעתיים, פחות משעתיים, וגם על ההורים שככל הנראה ימשיכו לחכות לילדים שלהם שישחררו בפעימות הבאות, וזו סיטואציה בכלל לא פשוטה. בצניעות מאוד גדולה אני אגיד שאנחנו לא מכירים סיטואציה כזאת. זאת אומרת, אף מדינה גדולה לא התמודדה עם סיטואציה כזאת. זה משהו שהוא חדש לנו, הוא חדש לנו כמדינה. דווקא ישראל נמצאת בדרך כלל בקדמת הטיפול בטראומה. אנחנו במלחמה ברוסיה מטפלים נסעו לרוסיה כדי לתת לאוקראינה, לתת באמת את התמיכה הפסיכולוגית, ופה זה תופס אותנו במקום שאנחנו לא כל כך יודעים להתמודד. אבל גדול, בעבודה עם טראומה, יש עקרונות שהם עקרונות בסיסיים, וצריך להגיד שאנחנו לא יודעים איך הם יחזרו. אנחנו לא יודעים מה הם עוברים, אנחנו לא יודעים מי חוזר, אנחנו לא יודעים לאיזו מציאות הוא חוזר. הוא חוזר לזה שיש עוד הרוגים בבית, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הוא ראה לפני, הטראומה המשנית, הטראומה שלפני, הוא נחטף, האלימות אנחנו לא יודעים. כן. ובגלל זה אני אומר שאנחנו צריכים קודם כל להיות במקום שאנחנו לא מצפים. אנחנו פתוחים, ולתת להם את הזמן הזה רגע להתאושש, להחזיר להם את האמון בעולם, את הביטחון, וזה אפשר לעשות רק בשקט, רק בבית, רק בתוך הקהילה שלהם, גם אם הקהילה טיפה מפורקת, אפילו לא טיפה מפורקת, הם צריכים את הזמן שאנחנו נדע להניח להם. תראו, עד עכשיו הם היו הילדים של כולנו, המשפחות של כולנו, כן. כולנו היינו שם, ועכשיו אנחנו צריכים לדעת לקחת את הצעד אחורה, ולתת להם את הזמן להתחזק, להיות שם, בבתים שלהם, עם המשפחות שלהם, שמקשיבות ונמצאות שם עבורם. כן, אני חושבת שלכולנו, אגב, לקח זמן לשקם את האמון שלנו בעולם, אחרי הדברים שראינו ב-7 באוקטובר. אני חושב שמשהו שאולי מעורר קצת תקווה, ישראל היא מדינה של טראומה, אוקיי? אנחנו פה חווינו כמעט כל דבר, אבל ניצולי שואה, כולל ילדים שהיו במחנות השמדה, הצליחו להשתקם. כלומר, אני חושב שיש סיבה טובה לאופטימיות לגבי החוסן האנושי, כולל של ילדים, כי ההיסטוריה מלמדת שהם מצליחים להתאושש, ואני חושב שאם ליווי נכון, אפשר להוביל אותם, לבנות חיים מלאים, והדבר הזה תמיד ילווה אותם. ולא האמנו, אבל הם יודו להתגבר. לא האמנו, אגב, שנגיע לתקופתנו. כן, אני חייב להגיד בעניין הזה, אתה יודע שהשאלה היא גם מה זה שיקום, כי אנחנו לא חיים בעולמות של מלחמת העולם השנייה, אתה יוצא, אם נגיד מגיע למדינת ישראל שבה משתיקים אותך או שאתה מתבייש לספר, אז איזה מין שיקום אמיתי כבן אדם. זאת אומרת, יש פה הרבה הדחקה שאני לא יודע כמה היא בריאה לנפש. אנחנו מכירים גם את הצלקות של הדור הבא. האנשים האלה שהם מהצוותים הפסיכולוגיים ואנשי הרווחה הולכים לעבור פה, יש לי צמרמורות ברגע זה. אני לא יודע, את יודעת, ילדים, ילדות, מי רק לדמיין את הדבר הזה, וזה הזמן גם להגיד לממשלת ישראל, שתמיד אומרת, יש כסף, יש לנו כסף ל-F-35, ויש לנו זה. תנו את הכסף הזה למלאכים האלה, שהם תמיד בשולי המגזר הציבורי, תמיד נאבקים. אתה מדבר על העובדים הסוציאליים. רעב, הפסיכולוגים בשירות. עלובה. הנה, מה אתם צריכים יותר מהאירוע הזה כדי לבוא ולהכיר תודה? אנחנו יודעים, אגב, דנית, שיש מחסור מאוד גדול בעובדים סוציאליים. חוצצו המון תקנים, גם של עובדים סוציאליים, גם של פסיכולוגים. בריאות הנפש, אנחנו כבר נמצאים בתוך מצוקה של בריאות הנפש במדינת ישראל, והנה מגיע אירוע שמצריך את כל בריאות הנפש בכל הכוח. אבל יש לנו צוותים טובים, ויש צוותי חוסן טובים, ואני בטוחה שאנשי הטיפול יעשו שם עבודה מדהימה עם הילדים. אנחנו יודעים לעשות את זה, אנחנו יודעים לקבל אנשים בטראומה, התיקוף של מה שהם עברו, ההקשבה, להיות איתם בעין ולב חפץ, לקבל אותם. מדינת ישראל הרבה פעמים משנה את התודעה, זה עניין קופירייטרים מהתחום שממנו אני מגיע, מכבי האש, כאילו לקרוא להם לא כבאים אלא לוחמי האש. אז לוחמי הרווחה שהולכים להתמודד אני מקווה מאוד מילדים שיוכלו להשתקם וזה, אבל
אולי צריך לקרוא להם ככה, הם לוחמים כמו כל לוחם אחר, והם אוספים את החברה, את הנשים וילדים שלא דמיינו שיהיו שם, והם יחזירו אותם לחיים ויצילו אותם. באמת, כי גם אפשר למות נפשית מכזה אירוע, ובאמת, סוף סוף לתגמל אותם, סוף סוף להכיר. זאת אומרת, טראומה נמדדת במהירות הטיפול שתינתן מהרגע שהוא יחזור. דרך אגב, אבל יש גל שני עכשיו סביב המסיבה ברעים, של קבוצה נוספת אחרי חודש, חודש וחצי, פתאום חווים חוויות פוסט-טראומטיות, זה לא נגמר. זה לא נגמר, זה לא טיפול, זה מסע. זה לא טיפול של זבנג. ויכול להיות שילד או נערה בת 12 בת של חבר שאני מכיר, עברה, אי אפשר לדרג את כמות זה, אבל היא עברה דברים שהם, תחשוב, גם לראות את אנשים נהרגים. גם צריך להזכיר, דנית, שלא רק שרגע אחרי שהם יעברו את מתן טיפול רפואי ראשוני, הם גם יצטרכו לעבור תשאולים על ידי שב"כ, להבין מה הם עברו שם, גם כל הדבר הזה לא פשוט. אני חושבת שהמדינה תדע להתאים את המענה הנכון עם אנשי טיפול שיושבים שם. זה לא יהיה תשאול שהוא תשאול מנותק, זה לא משהו שהוא רגיל. המדינה תדע לתת את זה ולעשות את זה נכון, גם בתשאולים וגם בגישות הנכונה ובהקשבה ובמקום שבסוף מה שבונה טראומה, יש הרי צמיחה מטראומה, אנחנו רואים את זה בשואה, אמרת את זה, הגיעו ילדים והצליחו לבנות משפחות ובנו את המדינה. אז אנחנו יודעים שמה שעוזר זה איש מבוגר שמאמין בי, שרואה אותי ושמעניק לי ביטחון ומחבק ואוהב, וזה המשפחות שלנו. הרושם שלי שיש פה סיירת של הפסיכולוגים, העובדים סוציאליים הכי טובים, שהוקדשו למטרה הזאת. אני מאוד רגוע מבחינת איכות הטיפול. אני מקווה שהמדינה תדע להמשיך את זה, ולא להחזיק את זה רק עכשיו, אלא לאורך זמן. כן, לגמרי. שהם יקבלו טיפול הכי טוב שתהיה, אבל שימו לב, וכל אחד שניצל אנחנו מברכים עליו, ומודים ומברכים שכולם ישתחררו, אבל שימו לב איך השיח השתנה. לפני מספר שבועות ראש הממשלה אמר שאנחנו מלחמת העצמאות השנייה. בני גנץ, השר, אמר שיש סכנה קיומית למדינת ישראל. אנחנו נמצאים באתגר קיומי. כל הדברים האלה נהפכו מזה שבעצם כנראה ניצחנו במלחמה, אם אנחנו כבר יכולים להפסיק אותה ולדבר על הטיפול. במלחמת העצמאות הייתה הפסקת אש, וניצחנו בסופו של דבר. כלומר, צריך לקבל את זה, אנחנו חברה ליברלית, אנחנו חברה מכילה, יש את ההפסקות האלה, צריך לאזור כוח ולהמשיך. אני לא יודע אם דוד אומר את זה כביקורת, אבל שבועיים הראשונים, מאז הדבר הזה, אנחנו היינו במוכנות למלחמה אזורית, אני שמחתי שראש הממשלה... ועכשיו יש שינוי. אוקיי, אז אתה לא מדבר על ביקורת רטרואקטיבית. לא, אתה הבנת אותי יותר טוב. לא בטוח. אבל אני מסכים שזה היה דו-משמעי במובן של, שימו לב, הייתה מלחמת... הודיע ראש הממשלה שאנחנו נמצאים במלחמת העצמאות השנייה, שיש אתגר קיומי למדינת ישראל, שהשר בני גנץ הודיע זה סכנה קיומית. ואנחנו, הנה, אחרי מספר שבועות, כנראה שהדברים האלה כבר לא כפי שהם היו לפני חודש. אגב, אם יש משהו שהבנו מהחיים כאן במדינת ישראל, שאנחנו עוד לא סיימנו להילחם את מלחמת העצמאות שלנו. אני כבר כמה עשורים אוהבת כאן על האדמה הזו, ובכל כמה שנים מדינה אחרת תוקפת אותנו, מהמלחמה עם עיראק, למלחמת לבנון, מלחמת עזה, הרשות הפלסטינית, טילים מתימן, אנחנו לא מפסיקים להילחם על קיומנו ועל הזכות שלנו כאן, והבעיה היא שגונבים לנו את הנרטיב פעם אחר פעם, ולכן אני חושבת שאחרי שנסיים עם המלחמה הזו, חייבים שהעולם יבין שאנחנו האנדרדוג, שאנחנו הצד שמנסים להשמיד אותו, כי גנבו לנו כאן את הנרטיב מתחת לשטיח, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו עם הטמטמת בקמפוסים בארצות הברית, וצריך לתת את הדעת גם על הדבר הזה. זה אנשב גולדה מאיר אמרה את זה בצורה מאוד קולעת, אם הערבים יניחו את נשקם, לא תהיה מלחמה, אם היהודים יניחו את נשקם, לא יהיו יהודים. לא תהיה ישראל. לא תהיה ישראל. ברוך, אתה רוצה לעדכן אותנו קצת במה שקורה שם באזור יהודה ושומרון? כן, לקראת שחרור המחבלים. לקראת השחרור. יש לא מעט קריאות לכל בית בשטחי יהודה ושומרון, לכל בית פלסטיני, לפתוח אותו ולערוך טקס קבלת פנים, בין אם יש אסירים, בין אם אין אסירים. אפשר לראות כבר הפגנות בחלק גדול מהמקומות, יש בשכם, בג'נין, בחברון, בית לחם. יש גם הפגנות תמיכה, גם בתימן, גם במספר מקומות בירדן, אפילו בדוחה קטר, גם לזכר השהידים בעזה וגם לאות הזדהות עם המצב פנימה. בירושלים הפרות סדר, נאמר, קלות, הרבה פחות ממה
אפשר היה, ממה שחששו, גם תפילות בחוץ. זה קורה כאשר האסירות כבר, ראינו, הגיעו לכלא עופר. מתוך ה-39, 24 נשים, 15 קטינים, ובעוד שעה קלה יתבצעו החילופים, בעוד שעתיים יתבצעו החילופים, ואז נבין טוב יותר. לא הבנתי, מישהו חשב שיהיו הפרות סדר לפני ביצוע העסקה? לא. העסקה הייתה אמורה להיות אתמול. הבנתי, אוקיי. היה עיכוב בעסקה, העסקה נדחתה. כן, לא, חשבתי. זה פגע בלוז בירושלים. כן, עמית אסה, בוא נדבר גם על המשמעות של הפסקת האש הזו בתוך רצועת עזה. לחיילי צה"ל לא יהיו את העיניים בשמיים, לא יוצאו כטב"מים ולא מטוסים של חיל האוויר, דבר שכמובן יאפשר לסינואר מרווח נשימה להתארגן מחדש להמשך המלחמה הזו. אני אומר, ברמה הטקטית זה באמת נכון מה שאת אומרת. יש פה איזשהו רצון שלו להתחמשות, להתרעננות, להוציא את האנשים שלו קצת מאחורים כדי לראות לאן צריכים ללכת. הנושא הזה של המודיעין מאוד חשוב לו בהקשר של הטיסות מעל הרצועה, בעיקר בגלל שהוא לא רוצה שנדע מאיפה מוציאים את החטופים, והוא לא רוצה שנדע מאיפה הם יוצאים בעצמם. וכל הנושא הזה המודיעיני הוא באמת עניין שנצטרך לשים עליו את הדגש בזמן ההפוגה. ואני רוצה בכוונה לחזור לנושא של תמונת המודיעין, תמונת הניצחון, בעצם תמונת הניצחון של סינואר ביציאה של המחבלים האלה מבתי הכלא. תהיה פה שמחה גדולה גם בהפגנות שאנחנו רואים עכשיו בגדה וגם בכל מקום. משטרת ישראל פה יש לה אתגר מאוד מאוד רציני. כן. קיבלה הנחיה מאוד מפורש להנמיך כל להבה של שמחה וכל הפגנה שתהיה, הפגנת תמיכה בירושלים, שזה המוקד לדעתי שהוא יהיה חשוב ביציאה של הם מחכים להם עם בואשים. הם מחכים להם, ואנחנו רואים אפילו ביציאה מהכלא. רואים כמה כוחות של משטרה יש ביציאה מהכלא כדי למנוע בדיוק את תמונת הניצחון הזה. אבל אותי דווקא יותר מדאיג מה סינואר במוחו המעוות מתכנן במהלך ימי ההפוגה האלה. אמר במפורש שמוחו מעוות. אז כבר אנחנו לא יכולים להיכנס למוחו המעוות, כי המוח שלנו כנראה לא כזה. וזאת אחת הבעיות שלנו. קונספציה, אנחנו אף פעם לא נכנסנו לראש של סינואר והבנו באמת מה הוא רוצה, אלא נכנסנו וניסינו אנחנו בעצמנו לנחס לו בעצם איזשהם מחשבות כאלה ואחרות. אני הייתי מציע לא לחכות למה הוא יעשה מבחינתנו, אלא להיות מוכנים להפתעה. כן. להיות מוכנים לכל הפתעה שתהיה בסצנריו הזה, וזה סוג של משחק ריאליטי, מה שאנחנו רואים בטלוויזיה הריאליטי, כמובן החיים שלנו פה בריאליטי הרבה יותר חזקים מכל תוכנית טלוויזיה ריאליטי שיכולה להיות. יהיו פה הפתעות מבחינת סינואר, ויהיו פה הפתעות מבחינת החיזבאללה, שאנחנו כל כך חושבים שהוא רוצה לשבת על הגדר ולא לעשות שום דבר. אני לא הייתי מופתע בכלל אם נסראללה יעשה מה. זה בערך הדבר הראשון שהייתי עושה, מראה לישראל שאני יושב על הגדר. וזה גם הזמן להזכיר את שחטיפתו ונפילתו של סגן הדר גולדין, זכרו לברכה, קרתה 1:05 לתוך הפסקת האש במהלך צוק איתן, ואני מקווה שהמערכת הביטחונית ערה וערות תרחישים. זה בדיוק אחת הבעיות שיש לנו, זה נקרא מיופיה, החוסר היכולת שלנו להעריך דברים ארוכי טווח, ואנחנו תמיד רואים את הקונקרטי, וזאת הסיבה שעבור גלעד שליט אנחנו היינו מוכנים לשלם מחירים, כי לא ראינו אותם, הם היו אנשים דיפוזיים. אז אני חושב שעל הבעיה הזאת אפשר להתגבר, אבל הבעיה האחרת היא בדיוק הבעיה של ניהול שדה הקרב, ומה יקרה כאשר החמאס יפר את הפסקת האש. תראו, העובדה שהיו לנו מקרים בעבר לא אומרים שאותו דבר שהיה בעבר יקרה גם בעתיד. צריך טיפה יותר צניעות בעניין הזה. יש לנו פה טריטוריה חדשה, שדה קרב אחר, וצריך לנהל את זה בתבונה. אני לא תמיד מסתכל אחורה ואומר, הנה תראו, זה היה בעבר, זה אומר שזה גם יהיה בעתיד. אני לא מעריך שחמאס יצא. רגע, אני הזכרתי את מקרה גולדין, כי אם יש משהו שלמדנו, זה כשאתה חותם על הסכם עם שכניך במזרח התיכון, לא בטוח שיכבדו את ההסכם. ראינו את זה באוסלו, ראינו את זה בצוק איתן, ואנחנו ממשיכים וחווים... אבל דווקא את ההסכמי החלפת שבויים הם כן מילאו. אבל הנה, אני נותנת לך דוגמאות על הפסקת אש. אחרת הם מאבדים את הקרדיביליות לעסקות. נותנת לך דוגמאות על הפסקות אש שלא מכובדות. אני חושב שמבחינת ירי, סינואר לא יפר את האש. לא יפר את האש, כי מה שהוא רוצה להרוויח פה זה זמן. מה שהוא כן יעשה, הוא ישחק איתנו בנושא של החטופים. הוא ייתן
ייתן לנו חלק מהחטופים, והוא יגיד, הנה, יש עוד חטופים, הוא ימשוך זמן, זה מה שהוא רוצה לעשות, הוא לא יפר את כי זה רק יחזיר אותו ללחימה. אז אני רוצה של בוקו חרם, שחטפו שם 240 תלמידות בבית ספר. נערות ניגריות, כן. עד לפני 20 שנה כמעט זה היה, עד היום 112 נעלמות. אגב. עד היום. אגב, הסיפור הזה של בוקו חרם הוא דוגמה מצוינת, כי חטפו שם תלמידות ניגריות, כל העולם התגייס לשחרור. כולל אנג'לינה ג'ולי. אגב, כולל מישל אובמה, שהחזיקה שלטים של Bring Back Our Girls, ומלאלה יוספי, וכל שחורות, וכאן, לא קולוניאליסטיות כמוהו. וכאן, ארגוני אנשים, התעלמות מוחלטת, האום, התעלמות מוחלטת, לא מעניין אותם שאנסו כאן אנשים, פשוט לא מעניין אותם שום דבר. זה רק מראה לכם את הצביעות של העולם. זה לא הצביעות של העולם, זה צביעות של אנשים שחושבים כסף ואיך אני אפגע מבחינת, נקרא לזה עכשיו, עוקבים, מה יש יותר יהודים. לא, הם קוראים לזה אנטישמיות. בוא נקרא לילד בשמו. אנטישמיות לכל דבר. אז אני רוצה לתת זווית אחרת. אני חושב שכל הכוכבי כדורגל, כוכבות, שחקני קולנוע וכולי, בסוף אומרים איפה יש לי יותר קהל. ככה אני חושב. אני לא חושב שזו אנטישמיות טהורה של אנג'לינה ג'ולי. אני לא נותן לה אפילו את הקרדיט להיות כל כך חכמה שהיא פיתחה איזושהי אנטישמיות יהודית. חייב לאתגר אותך, אבל בעניין הזה של מה תעשה, אתה יודע, יחיא סינואר, אתה אומר, אני בטוח, אתה יודע, אנחנו שוב אמרתי שאני מעריך. מעריך שהוא לא יירא, כי הוא לא י... תגיד, ונגיד היום נשחרר 10 חטופים, מחר הכל ילך כשורה, ביום השלישי הוא יחליט לראות איזושהי רקטה. מה, אתה תעצור את העסקה? אתה לא תעצור את העסקה ותמנע מאמהות ותינוקות לחזור. לכן הוא יכול לשחק איתך, אני אומר את זה לציבור, לנו, הוא יכול, יהיה איזשהו פרמטר, אחוז קטן מסוים, שבו אנחנו נצטרך גם להתגמש ולבוא ולהגיד, יש פה הפרה, אבל אנחנו ממשיכים קדימה. אגב, הוא ישתמש גם בג'יהאד האסלאמי. ג'יהאד האסלאמי אמר בפירוש שלו, הוא ישתמש בו. הוא יגיד, הנה זה לא אני. אבל הנה, אני אומר לך, אפילו הוא יירא. אני אומר לך, הוא יירא. הוא יפר. ואנחנו נכיל. אנחנו נראה גם תקיפות. את זה אנחנו נכיל. אנחנו צריכים לזכור שייחסנו ליחיא סינואר יכולות הרבה יותר פחותות מהיכולות שיש לו באמת. הוא ייטל בנו גם עם ההפרות סדר בגדר. לרגע לא חשבנו שהתכנון שלו הוא כיבוש עוטף עזה. וכל הדבר הזה היה בסוף מהלך אסטרטגי של יחיא סינואר, לכן אני אומרת כל הזמן צריך לצפות. ליטל, אני חייב לתקן אותך. לחשוב 7 מהלכים קדימה. אני חייב לתקן אותך בקטנה. כל הדבר הזה של ליטל בנו, אנו כמדינה, זה ממש צורם לי. אני באמת חושב שהמחדל הזה, ולא ניכנס עכשיו לדמורליזציה על הצבא, הוא רשום על מספר מאוד מאוד קטן של אנשים, שהיום אנחנו גם לומדים שהשתיקו מפקדות זוטרות וקראו להם פנטזיונריות. אני חושב שהמחדל הזה הוא כל כך ממוקד מבחינת האשמה שלו, שגם אי אפשר את ההיטל בנו לשאת כאילו באמת יש פה איזו הונאה הזה. נועם, באמת, נועם. אני חושב שזה הרבה יותר שורשי, הרבה יותר מוסדי, הרבה יותר מבני. נכון, היה פה תקלה קונקרטית, אבל הקונספציה זה דבר ש20 שנה... 100%, אבל אני חושב שהמחדל הזה, הממוקד הזה, שנייה אני אענה לו, הוא כל כך גרפי, הוא כל כך שייך לכמה שעות, הוא כל כך שייך להתראות לשלושה אנשים, והוא כל כך לא עלה לדרג המדיני, שאני בחיים לא אגיד, אנחנו מישהו ייטל בנו. אבל אני לא מדברת על המקרה הספציפי הזה, כי במשך שנים מגישים לך עתירות של עמותות שמאל קיצוני לבג"ץ נגד העובדה שיורים באנשים בגדר, ובכך מחלישים את כוחו... רגע, מחלישים את כוחו של צה"ל עוד ועוד. ואז דובר צה"ל מוציא הודעות התנצלות שירינו בפעיל חמאס שהתקרב לגדר. דובר צה"ל לא אמור להוציא התנצלות. 2019, אני לא אשכח את האירוע הזה, מוציא התנצלות שירינו במישהו שמתקרב לגדר. ברמת ישראל מול חמאס זה עדיין לא סינואר ייטל בנו. ייטל בנו ב7 באוקטובר. נועם, הקונספציה חייבת להשתנות. אנחנו לא הכרנו בערכו של האויב האכזר הזה. אף אחד במדינה לא דמיין את המראות האלה של 7 באוקטובר, והדבר הזה חייב להשתנות. אם צריך למקש את כל הרצועה, אם צריך להרחיק אותם מהגבול, מה שצריך לעשות פשוט חייב לעשות. אני רק אתן לך דוגמה, ב-2001 ראיינו את דורון אלמוג, שהיה מפקד, אלוף פיקוד דרום, הוא אמר, מה אנחנו צריכים כדי להגן על הגבול? עד קילומטר של שטח חריגה מוחלט. קילומטר, אוקיי? וזה מה שהצבא באמת היה צריך. ומה הפרקליטות הצבאית הצירה לבג"ץ בפרשת יש דין ב-2018? לא, אפשר כמה מטרים וכללי ההוראה פתיחת באש הם פשוט הזויים למצב מלחמה. איך הגענו לזה? הרי בג"ץ דחה את העתירה,
יש פה תהליך שהמערכת המשפטית לאט לאט מתנה את כל המוסדות במדינה. ומדינה שהייתה מבינה שהיא חיה במזרח התיכון, הייתה אולי מתפכחת אחרי מקרה בראל חדריה, שיורים בו מטווח אפס, מגיע מחבל הגדר ויורה בו, וגם אז לא התפכחנו. אז אני אומרת, המדינה הזאת פשוט חייבת, אנחנו חייבים להתעורר ולהבין מול באיזה שכונה אכזרית אנחנו חיים. את יודעת למה גם צריך לדבר חיים. ערבית? לדבר ערבית כי בעולם ישראל נתפסת כמדינה לבנה. אנחנו צריכים להראות שזאת לא מדינה לבנה, היא מדינה הומוגנית, מדינה הטרוגנית. במובן הזה, דווקא העובדה שאנחנו לא רק אירופאים, זה סוג של ביטחון. הנה, אנחנו לא הקולוניאליסטים הלבנים שאתם מדביקים לנו בצורה לא לגיטימית. כן, כן. אז כן. לא רק שאחרי האירוע שבפעל בראל שמואלי חדריה לא היה איזו חשיבה מחדש על הנושא, אלא גם הייתה השתקה מאוד חזקה של הקולות שקראו לזה שצריך לעשות איזו בדיקה מחדש של הנושא. כן. אני חושב שמאוד חשוב לאפשר את ההשמעה של הביקורת ושל הקולות שקוראים לחשיבה מחדש של דברים. כן, כל הזמן להביא עוד קולות וקולות אחרים, אגב, בכל המערכות. גם במערכת התקשורת שצריכה לעשות עם עצמה בדק בית, על איפה היא הייתה בעשורים האחרונים. אני רוצה לחזור אלייך, דנית אביטבול, פסיכותרפיסטית, ולדבר. אנחנו כולנו נושאים עיניים לרגעי האושר שנראה כאן בעוד כשעה, שאותם ילדים יחזרו לביתם יחד עם האימהות שלהם, אבל יהיו גם אימהות ואבות שיצטרכו לחכות עוד יום, עוד יומיים, כי ייקח זמן עד שהילדים יחזרו אליהם, וזה חלק מהמשחק הפסיכולוגי של חמאס ושל יחיא סינואר, כדי להמשיך את הכאב הזה. זה ממש שמחה מעולה בעצב. ובאמת נגיד שזו באמת מציאות בלתי נסבלת עבורם. וגם המצב הזה שאתה לא יודע מתי זה יהיה בגל הבא, זה לא יהיה בגל הבא, ומה קורה, וגם העובדה שמדברים רק על ילדים ונשים, וגברים בכלל לא במשחק הזה, ויש עוד הרבה מרכיבים לחבר'ה שנשארים מאחור, ותחושת אשמה גדולה גם למי שמגיע, למשפחות שכן מקבלים את היקירים שלהם ואחרים לא. ואני חושבת שבאמת אנחנו נצטרך להיות עם המון סובלנות, והמון נוכחות רגישה למקום הזה של להבין את הכאב, וכל תגובה שלהם תהיה לגיטימית אל מול הכאב הבלתי נתפס שהם חווים. אני רוצה רק להוסיף שהרבה פעמים אנחנו מדברים על הטראומה של החטוף, צריך לדבר על הטראומה של המשפחה. במידה רבה היא לא סובלת הרבה פחות. והיא גם נושאת הרבה רגשות אשמה ואחריות, גם הם צריכים לקבל את הליווי, כי הטראומה שלהם היא עמוקה. זאת אומרת, הדיווח היה שהם יקבלו כל המשפחות, וזה חשוב לאורך זמן, כי טראומה, טיפול רגיש טראומה, הוא טיפול שמלווה גם את המשפחה שעוטפת את הנפגע. ופה כולנו... יש מחקרים שאפילו אומרים שהמשפחה חווה את זה יותר קשה, לא משתקמת כמו החטוף עצמו, מסיבות כאלה ואחרות, וזה דבר מאוד חשוב. מאוד קשה לחוב רגשות כאלה. טיפה, ואני מתפלל שזה יקרה, עוזר לנו במקרה הספציפי הזה, שהתקופה היא, חודש וחצי זה הרבה זמן, אבל הוא במונחים של שבי, לוחמים שחזרו מיום כיפור, אחרי חודשים ארוכים. זה קצת שונה, אני מאוד מקווה שזה יעזור להם לחזור אמונה מאוד גדולה בכוח שלהם. חודשים ארוכים. לא, אבל היא לא התמודדה עם חטוף שחוזר והשתנה לעיניים, שזה מה שקרה, למשל, במי שחזר מיום כיפור, מהשבי המצרי והסורי, מהתופת הזאת. באמת, משפחות שהתפרקו מכיוון אחר לגמרי של הומלנד. לא ידענו אז לעשות את זה נכון כמו שיודעים לעשות את זה היום. אני חושבת שהיום אנחנו נדע לעשות את זה אחרת מהחוזרים מהשבי, שידוע, מיד תפסו אותם וחקרו אותם, והיה ככה משהו מאוד חודרני, רק שפה זה ילדים, בדיוק. כל הניסיונות השוואה הזאת, פתאום אתה מקבל עוד איזה משקל. ואת הילדים לא יחקרו קודם. כלומר, יש הבדל, כלומר, להבדיל מאחרים שקודם. לא, אבל החקירה זה לא רק העניין, אני... כן, ברוך ידיד, בוא נעבור אליך לעוד קצת... אסמאעיל הנייה, כן, אסמאעיל הנייה, מנהיג חמאס מדבר עכשיו, אז לא נביא את כל הדברים, אבל